לא תכננתי אותו בכלל. אני עבדתי עם הלהקה שלי, שניגענו מוזיקה אלקטרונית. ומצד שני כתבתי יצירות לתזמורת באותו זמן, יצירות קלאסיות בכלל. ופתאום נהייתה לי בטן. זה היה מפתיע. מפתיע לטובה. תאר לך היינו נתקעים במעלית בצורה אחראית היית לוחץ על כל הכפתורים שלי תקועים ובסוף נשארתי עם מחברת שהסתובבה איתי במשך כל הקיץ ההוא ועבדתי עליהם. כל פעם פתחתי את המחברת הזאת ומה שקפץ לי התחלתי לעבוד עליו.